איזה כיף שאת פה, אני ממש ממש שמחה. אנחנו מכירות כבר הרבה שנים, אני חושבת שבדיוק לפני 10 שנים אני חזרתי לישראל, ואנחנו מכירות מהתקופה שהייתי שם, דרך הבנות הבכורות שלנו, שהיום הן כבר בנות 24, אומייגאד, עוד שנייה. אז אנחנו נפגשנו וחשבתי בזמנו שזה יכול להיות ממש מעניין לראיין אותך לפרויקט הזה, אז אני אציג אותך, ואז את תספרי את הסיפור שלך. אנחנו בשרשרת רילוקיישן, זה מאוד מאוד קשור לשתינו. אז תכירו את שירי רוזנבלט יצחק, שמתגוררת בארצות הברית, בהורבוקן, בניו ג'רזי, מעל 20 שנה. אימא של ענבר, אורי ואלה, חוקרת עושר, מאמנת עסקית, מורה לפסיכולוגיה, מכורה לקפה ולשידורים חוזרים של חברים. Friends. כן, אז כן. מה הסיפור שלך? אז דבר ראשון, תודה לך גילית וליעל על הפרויקט ועל היוזמה ועל כך שאתם הזמנתם אותי, זה מאוד משמח. וכמו שכבר אני, כבר הרבה מאוד זמן, אני מאוד מאוד תומכת בכוח נשי וביוזמות נשיות, ואני חושבת שיש לנו סיפורים שאנחנו ראוי שנספר אותם. ואם אני אתחיל מהסוף, אז איך אני אגיד, באתי ל3 שנים ונשארתי 20, והגעתי לפה בגלל בעלי דאז, אבל אני חושבת שסיפור של רילוקיישן, בעיקר של נשים שבדרך כלל אנחנו מגיעות בעקבות זוגיות, הוא קצת יותר משמעותי, ויש לו הרבה יותר תוכן ממה שאנשים נותנים לו. אז כמו שהצגת אותי, אני הגעתי לכאן באמת לפני 20 שנה, לא ידעתי לאן אני באה, לא ידעתי איפה זה הולך להיות. כשחיפשנו את המקום, בעצם הייתי בהיריון, אז לא יכלתי לטוס, ועודד הלך והסתכל על כל מיני מקומות, אמר לי, תשמעי, יש איזושהי עיירה חמודה כזאת בניו ג'רזי, הובוקן, והגעתי עם תינוק בן חודש וחצי, ועם ילדה בת 3. אני לא אשכח את זה, זה היה ה-15 לאוגוסט 2004. עכשיו, אגב, בראש שלי, אתם יודעים, בראשון לספטמבר מתחילים הלימודים, לא ידעתי שהלימודים מתחילים בתאריכים אחרים, ענבר, בת הבכורה שלי, אז הלכה לגן שהיה מסתיים ב-12 בצהריים, כאילו כל מיני דברים שאנחנו לא רגילים אליהם בארץ. וכשנכנסנו לדירה בבניין, אני ראיתי פנס על הדלפק במטבח. עכשיו, פנס שמופיע במערכה הראשונה, יורה במערכה שלישית כנראה, כי לא הבנתי למה, זאת אומרת, מה הבעיה? זה היה בניין כזה ישן, שהיה בזמנו מפעל לתה, נראה מאוד מגניב, מאוד מדליק, תקרות גבוהות, ומה שבעצם שמתי לב אחר כך זה שכשירד הלילה, לא היו מנורות, כאילו בתקרה הגבוהה והמרשימה, והפנס היה שנוכל להסתובב בבית, וזאת הייתה הקבלת פנים הראשונה שלי בעצם. ואני זוכרת את עצמי, אמורה להתנייע עם 2 ילדים קטנים, אחרי שקצת ככה התמקמנו, מודד הלך לעבודה, ואני נשארתי שם בבית, ורילוקיישן זה חוויה קשה, זאת אומרת, זו חוויה מאתגרת לכל בן אדם. גם אם אתה מכין את עצמך, ואתה בא, ואתה יודע לאן אתה הולך, וגם אם יש לך חבילה מסודרת, זה לא פשוט. ואני זוכרת את עצמי יושבת שם בדירה, ואורי היה מאוד קטן, כמו שאמרתי, ואני מסתכלת דרך החלון, ורואה את ניו יורק, אבל זה הושט ידך וגבה, אני לא יכולה ממש לנסוע לשם, כי אני מטופלת בילדים קטנים, וסביבי היו מפוזרים ספרים ובגדים, המכולה עוד לא הגיעה, ואמרתי לעצמי, כאילו, מה אני עושה כאן? ובחדר שינה, מה שהיה, זה היה מיטה, מזרון ומחשב, ואני אז בדיוק הייתי בשלבי סיום של התואר השני שלי שהתחלתי בארץ, ואחת העבודות שהגשתי זה היה על פמיניזם ועל קרול גיליגן, באיזשהו קורס שעשיתי, וקרול גיליגן היה לה ספר שנקרא בקול אחר, שזה בעצם נשים, אנחנו, לא רק שאנחנו פועלות אחרת, אנחנו גם חושבות אחרת. היא הייתה האימא שהתחילה את כל התנועה הזאת קצת, של בעצם נשים, אנחנו אחרות. ואמרתי, מה, סתם נגגל, אני לא זוכרת, אז אפילו היה גוגל בכלל, עשיתי חיפוש תחת השם של קרול גיליגן, ועלה לי שהיא מלמדת בבית ספר למשפטים ב-NYU, וזאת הייתה נקודת הערה עבורי, כי אמרתי לעצמי, זה כאן,
זאת אומרת, אני עכשיו נמצאת במקום שאם אני רוצה, אני יכולה ללכת ולשמוע את קרול גיליגן, שרק קראתי בספרים וקראתי את המאמרים שלה מתורגמים, אני פשוט יכולה לחצות את הנהר וללכת להקשיב לה. וזה עשה לי איזשהו סוויץ' במחשבה, של לראות את הרילוקיישן לא בתור איזה עול או עונש, או משהו מאוד קשה, אלא לצד זה גם לראות את האפשרויות, את ההזדמנויות שהמעבר הזה יכול לתת לי. ודרך זה בעצם אחר כך, לא הלכתי לשמוע אותה, אבל דרך זה בעצם נרשמתי בהמשך ללימודים של קואוצ'ינג ב-NYU, שזה גם, זאת אומרת, ללימודים באנגלית, וזה פתח את המסע שלי בעצם ללמוד אושר בתור קונספט. אז המעבר הזה, שהיה בו משהו מצד אחד קשה ונוקשה, ועם ילדים קטנים, ועם, שוב, הכובד שיש ברילוקיישן, היה בו גם איזשהו משהו שהחלטתי להתמקד בפרספקטיבה של יש לי עכשיו אפשרות לבוא וללמוד ולעשות דברים שאולי לא היה לי אפשרות לעשות אותם בארץ. וזה נקודה שמאוד הייתי רוצה להעביר אותה. מדהים. אז קודם כל זה נורא מעניין עם קרול גיליגן, באמת, כי באמת זה משהו שהוא, אני קראתי את המאמרים שלה ואת הספרים שלה, וזה באמת נקודת אור, ובסופו של דבר, אמנם לא הלכת ללמוד איתה, אבל, או להקשיב לה, אבל זה פתח לך, זה היה לה איזשהו תפקיד בתוך הדבר הזה. אבל אני כן רוצה לחזור אחורה ולשאול אותך, מה הבאת איתך מהארץ לשלוש שנים האלה שאחר כך הפכו להיות 20 שנה, אבל מה הבאת איתך? הרי את לא הגעת ילדה, את הגעת כבר אימא, אמנם הגעת אחרי לידה, זה פשוט לא להאמין שבגיל חודש וחצי את עשית את הרילוקיישן של התינוק, של הורים. אז מה הבאת איתך מהארץ? אז אני חושבת שגם החוצפה הישראלית, אבל לא בקטע של being good, אלא חוצפה שאני מחברת אותה לחוסן. אני חושבת שיש משהו שלנו בתור ישראלים שהוא מאוד resilient. אנחנו בכלל באים מאיזושהי תרבות של מהגרים, סך הכל, אבל גם זה לבוא ולראות, אוקיי, איך אני ממקמת את עצמי עכשיו במרחב? וזה בדברים פשוטים, זאת אומרת, איפה אני הולכת להסתפר, מי יהיה הספר שלי, איפה אני הולכת לשתות קפה, איזה חברויות אני הולכת ליצור, איפה אני מוצאת את עצמי, איזה פארק אני חושבת שאני צריכה לקחת את הילדים. ואני חושבת שצריך לתת לה התאקלמות הזאת זמן. עכשיו, גם הרבה פעמים שאנחנו מגיעים לרילוקיישן, אנחנו במין תודעה של מהר, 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 אני צריך לבלוע את הכל, כי אוטוטו אני חוזרת חזרה. אז היה לי גם משהו שלמדתי תוך כדי, זה לא לחיות על המזוודות, ולהבין שאני כאן לא על תקן תיירת, אז אני לא צריכה להספיק עכשיו את ההצגה הכי טובה, ואת התערוכה הכי מעניינת, ולרוץ למוזיאון ולרוץ להופעה, כי אני גם רואה את זה גם בתור ישראלים, שאנחנו מטיילים, אנחנו רוצים לראות הכל, להספיק הכל, איפה יש את כל המציאות, איפה יש את כל הדברים, אלא לבוא עכשיו רגע, לקחת נשימה ולהגיד, אני here for a while. אז יש לי את האורך רוח, זה גם לגבש איזושהי סבלנות. ואני חושבת שהדבר הזה של הרצון להתמצא במרחב, עם הרצון גם להבין שאני הולכת להיות פה for the long run, שני הדברים האלה ביחד כאילו מאוד מאוד עזרו לי להסתדר. ואז את גם נפתחת לעוד אנשים בקהילה, ואת גם לומדת להכיר את האנשים שהם נהיים בעצם השבט שלך, כי המרחק מהמשפחה בארץ גם מצריך אותך ליצור את המשפחה שלך פה. כי אין לך עכשיו את אימא או קרובת משפחה או את האחות או את האח שיכולים לבוא ולעזור לך. אז יש עלייך איזושהי חובה ליצור לעצמך גם את המציאות שאת רוצה. שזה מפחיד מצד אחד, אבל זה גם נותן הרבה כוח. אני חושבת שיש בזה משהו מאוד מחזק, שאת בונה לעצמך את החיים שאת רוצה. אוקיי, אז מה בעצם למדת מהחיים בארץ זרה? מה למדת על עצמך, או מה למדת בכלל על לגור במדינה אחרת מישראל? דבר ראשון, אני חושבת שלהיות ישראלית, זה לא תלוי למקום גיאוגרפי. אני תמיד אהיה ישראלית, אני תמיד אשאר ישראלית, ואני גם אביא את הישראליות שלי למקומות שאני חיה בהם. ראה ערך מה שקרה בשביל לאוקטובר, אני לא מכירה ישראלי אחד שחי כאן שלא גויס באיזושהי צורה. עזבו את ההזדהות ואת התחושת הטוטליות הזה של להיות פה ולהרגיש את שם. זאת אומרת, רובנו כאן
יש לנו התראות בטלפון עם האזעקות, אנחנו פותחים את הבוקר בוויינט, כל דבר שקורה אנחנו מחוברים רגשית, זה חבל טבור. אתה לא שוכח אף פעם איפה אתה בא, ואגב זה מעניין, כי פעם איזה מישהו אמריקאי שדיברתי איתו, שהאוריג'ין של המשפחה שלו הוא מאיטליה, הוא אומר לי, איך זה אתם הישראלים? אתם תמיד תמיד אכפת לכם. ואמרתי לו, זה נכון. עכשיו, אני אביא דווקא דוגמה מעניינת, שזו דוגמה שהשתמשתי בה עם הילדים שלי, שאני בן אדם שמאוד מונע מרגש. ואחת השאלות בזמנו שהיה את המשחקים האולימפיים, שאלתי את הילדים שלי, שאתם צופים במשחה. ובמשחה הזה יש שחיין מארצות הברית, יש שחיין מישראל, יש שחיין, המקורות שלנו זה מרומניה, לצורך העניין, אז שחיין מרומניה ושחיין מרוסיה. איזה שחיין אתם רוצים שיזכה במקום הראשון? ואפילו הילדים שלי שחיים כל כך הרבה שנים בכאן, אמרו בלי יוצא מן הכלל, השחיין הישראלי. וואי, זה ממש מעניין. זה ממש, זו שאלה כל כך מעניינת, ויצא לי לשאול את זה, זו שאלה שאני מציעה לשאול אותה בכלל. אבל התגובה האוטומטית שלהם היה, השחיין הישראלי. וואו. יש לנו חיבור שהוא מעבר למקום, מצד אחד. מצד שני, אני חושבת שיש יתרון מאוד גדול להיות אנשי העולם הגדול, שהחיים ליד ניו יורק, שהיא עיר קשה, וזו עיר שספיט יו אאוט, היא לא מתנחמדת, אבל היא מאפשרת לך להיות גם מי שאתה רוצה, כי היא גדולה, ושוב, אתם נתקלים בדברים נעימים יותר ונעימים פחות, זאת אומרת, כל ההפגנות שהיו כאן זה דבר שזה לא קל לראות אותו, אבל לצד זה גם יש פה קהילה שהיא מאוד חזקה, וזה מכריח אותך לצאת מאזור הנוחות שלך ולשים את עצמך out there, בחוץ. אבל החיבור הישראלי הוא לנצח. אגב, גם אם הילדים הם לא חיו בישראל או גרים בישראל, זה לא משנה. יש משהו בהוויה של מי שאנחנו שהוא ממשיך ושאפשר לשמר אותו, עם גם פרספקטיבה קצת אחרת, שבאה מהחיים ברילוקיישן בעצם. אז אני רוצה לשאול אותך באמת מהמקום הזה של ההזדמנויות, את ניצלת את ההזדמנות שאת נמצאת שם, ואני זוכרת שאני אפילו באתי להרצאה שלך באנגלית, וכל כך התרגשתי מזה, לשמוע אותך ככה מקומית, מדברת, ובאמת מרצה, ובכלל, כל הנושא של לימודי העושר, שהגעת ממש למקור של הלימודים, ולמדת שם, שזה וואו. נכון. אז אני רוצה שתספרי קצת על המקום הזה. אז כשהתחלתי, אמרתי, ידעתי שקרול גיליגן מלמדת ב-NYU, ואז אמרתי, אוקיי, נעשה חיפוש, ונתקלתי ב-School of Continuing Education, ב-Business School ב-NYU, שהם התחילו שם לימודי תעודה בקואוצ'ינג. ואמרתי לעצמי, אוקיי, אני זורקת את עצמי למים, ואני הולכת ללמוד. עכשיו, זה ללמוד באנגלית. ואני בן אדם שלא היה רגיל, אני למדתי את הכל בעברית. ועם שני ילדים קטנים בבית. ועם שני ילדים קטנים, נכון, עם שני ילדים קטנים, אבל אצלי, מה שאותי מאזן, זה לימודים. זאת אומרת, האקדמיה ולימודים זה משהו שהוא נותן לי תוכן. אני צריכה ללמוד, אני צריכה לקרוא, ואמרתי, אני הולכת לעשות את זה. אני זוכרת את עצמי יושבת שמה, מסכמת בעברית, ואחר כך מסכמת עוד פעם באנגלית, כדי שתשתרש לי השפה. עכשיו, הרבה אנשים פעמים המחסום של השפה הוא משהו שהוא מלחיץ אותם מאוד, וזה מאוד טבעי, אבל צריך להזכיר שאנחנו שוב, ניו יורק היא אזור של מהגרים, זאת אומרת יש פה אנשים מכל המקומות, יש בה מבטאים, ויש פה גם דווקא רעב קצת תרבותי לדברים שהם אחרים, שזה היה לי מזל מאוד מאוד גדול, כי יכלתי ללמוד במקום שהיה מאוד, מאוד מקבל, מבחינת, זאת אומרת גם בלימודים היו שם אנשים מכל מיני מקומות. וזה בעצם נתן לי אחר כך את הפוש ללכת וללמד פסיכולוגיה. עכשיו אני זוכרת שאני באתי כאילו לבית ספר ובשיעור הראשון עם התלמידים שלי, זה בית ספר פה פרטי בהובוקן שהמנהלת הסכימה לקבל אותי, וגם זה נורא חשוב גם ליצור הזדמנויות, זאת אומרת אחד הדברים שאני תמיד אומרת לאנשים ברילוקיישן, אל תשבי בבית עם הילדים ותתבצרי, תלבישי אותם בבגדים חמים שקר ופשוט תצאי החוצה. שבי בבית קפה ותתחילי ליצור את ה-small talk הזה, שאני חושבת שהאמריקאים מאוד טובים בו. זה פותח הזדמנויות. ואני זוכרת שהייתה לי בדיחה, שאמרתי לתלמידים שלי, אמרתי שלום, הצגתי את עצמי, אמרתי אני הולכת ללמד אתכם פסיכולוגיה, אני אשתדל ללמד את זה בשפה שאתם תבינו אותי, ואם לא תבינו אותי אז אני אעבור לעברית.
שברור, הם לא דיברו אז עברית. וזה היה כזה מין בדיחה שקצת שברה את הקרח, כי זה גרם להם נורא לצחוק וגם לראות אותי בתור בן אדם. והומור זה, איך אומרים, מנגנון הגנה מושלם. אז אני, זאת אומרת, זה משהו שאני משתמשת בו, אני הרבה משתמשת בהומור. אבל גם היה גם משהו נורא נעים ומקבל ונחמד, ולפעמים אנחנו לא מבינים כמה אנשים הם בעצם, וזה גם חלק מלימודי העושר, אנשים הם מיסודם, לא כולם מן הסתם, אבל יש איזשהו גרעין של טוב, יש גרעין של אמפתי, זה משהו שאנחנו נולדים איתו, גם מחקרים מדברים על זה, מראים את זה, אנחנו נולדים עם גרעין של אמפתיה. אחרי זה, בהמשך החיים, הסביבה, החברה, יכולים לשנות את זה, אבל הבסיס הוא בסיס של הוא טוב. וכשאנחנו פונים לטוב הזה אצל אנשים, הרבה פעמים גם יענו לנו בחזרה. ואני חושבת שבאופי שלי, זה היה משהו שרציתי למקסם אותו. אני לא באתי קודם בגישה שמחפשים אותי, רוצים לריב איתי, רוצים לעשות לי רע, אלא באתי במקום של אני חדשה פה, ואני מקווה שיהיו אנשים שיקבלו אותי, ויבינו את זה, וילכו לקראתי. ולשמחתי, זה קרה. זה קרה, אבל גם אני גם שמתי את עצמי במקום הזה, שזה מקום גם שהוא פגיע. וזה מקום שגם אני חושבת שצריך לבוא ולדעת לבקש עזרה, שזה משהו בתור ישראלים שאנחנו לא כל כך אוהבים לעשות אותו. אבל לבוא ולהגיד קשה לי, או לבוא ולהגיד לשכנה אני צריכה עזרה. אני קוראת לזה השריר שצריך לאמן אותו, של לבקש עזרה. נכון. באמת משהו נכון. מאוד קשה לנו. מאוד. וזה, הבדידות הרי היא משהו שהוא בא בתוך מקום שאתה לא חי בסביבה שלך. אז, אבל יש שם אנשים בסביבה שירצו. ואתה יודעים, אני לא צריך כלום, אני אסתדר, הכל בסדר, אבל לא. צריך לדבר על זה, צריך לשים את זה שם, צריך לבוא ולהגיד לא קל לי. אגב, אני כן שמחה, כי עכשיו אני רואה את זה יותר בדור החדש, של אמהות צעירות עכשיו, ויש כל מיני קבוצות בפייסבוק, שאני חושבת שזה כלי מהמם של רילוקיישן שהן אומרות. יש מישהי שככה, אם מישהי יכולה, מקום חברה להיפגש איתה, שאפשר לשתות איתה קפה, זה נפלא. כי אי אפשר בלי תחושה של קהילה, אי אפשר. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לעשות את זה לבד. כל אחד זקוק לשבט שלו ולקהילה שלו, וכשאתה ברילוקיישן, אתה צריך ליצור את זה מחדש. זה לא טבעי כמו שזה בארץ, שטוב, אני צריכה ללכת, או אני עסוקה, אז אני אביא את סבא, אני אביא סבתא, אני אביא אח או אחות, שזה אגב עוד דבר שעולה ברילוקיישן, שאין לך את המשפחה הרחבה להישען עליה, לטוב ולרע. אז אחד הדברים שנורא קשים באמת זה שפתאום המשפחה הגרעינית, אתה צריך לסמוך על הבן זוג שלך, שיהיה שם בשבילך, פתאום זה הילדים, זה פתאום עושים הרבה דברים ביחד בתור משפחה מאוד קטנה, כי לא נוסעים עכשיו לארוחת צהריים אצל המשפחה, או אין עכשיו יום הולדת. אז המשפחה הגרעינית צריך מאוד לסמוך אחד על השני, לכן גם מאוד מאוד חשוב להבין שרילוקיישן זה טלטול מאוד מאוד משמעותי לתא המשפחתי, וצריך לבוא לזה מוכנים, צריך לבוא לדעת שזה הבן אדם שצריך לסמוך עליו. אני בתוך התהליך של הרילוקיישן שלי גם עברתי פרידה מהאבא של הילדים שלי, שאנחנו תמיד צוחקים על זה, שאנחנו הזוג הפרוד הכי חמוד, תמיד אומרים לנו את זה, כי הייתי חייבת לסמוך עליו אם אני רוצה או לא רוצה. והנוכחות שלו הייתה מאוד משמעותית. ושוב, לא כל הזוגות ברי מזל שהם יכולים להרשות את זה לעצמם. אז בהחלט צריך לעשות איזשהו תיאום ציפיות לפני שעוברים, ולבוא ולדעת שזה כן הולך לטלטל את הגרעין המשפחתי, ושכן צריך לדעת לסמוך אחד על השני. זאת אומרת, אין ברירה אחרת. אז זה מוביל אותי ללימודי העושר שלך, שזה בעצם the next step שלך. אז תספרי קצת מה באמת, איך הגעת לזה, ואיפה את עם זה היום. אז זה נושא שאני יכולה עכשיו לדבר עליו שעות על גבי שעות, ואני גם משוויץ ואומר שניסיתי אפילו תואר שני בלימודי עושר, אז זה מדע, זאת אומרת, זה משהו שהוא קיים. עושר הוא קונספט, זאת אומרת, עושר זה לא משהו של להיות, הכל סבבה, הכל מסתדר לי, אני מתקתקת ונים, זה ממש לא זה. עושר כקונספט זה לבוא ולהבין שזה מושג שמכיל בתוכו את כל הרגשות, שחלק מתפיסה של עושר זה למצוא משמעות גם בסבל וגם בקושי, זה ראיית עולם שהיא מאפשרת את השלילי עם החיובי ביחד, וזה גם ראיית עולם שהיא מאוד מבוססת על מה שאמרתי, על חוסן נפשי, או אני אוהבת את המילים באנגלית, כי זה על resilience ו-perseverance, זה למצוא בתוכנו את התעצומות נפש, ולבוא ולדעת שאנחנו לא מסתובבים בעולם חסרי אונים.
יש בתוכנו את הכלים שאנחנו זקוקים להם, והכלים האלה גם קיימים בסביבה שלנו. זאת אומרת, זה בדיוק לעזור ולהיעזר אחד בשני. אז אושר כקונספט זה משהו שהוא הרבה יותר רחב איך אומרים, ה-immediate gratification שאנחנו נותנים לו. עכשיו, זה סיפור מעניין, כי כשסיימתי את הלימודים שלי ב-NYU, של לימודי תעודה של הקואוצ'ינג, שמאוד מאוד נהניתי מהם, כי זה גם היה לימודים שהם היו מאוד מעשירים, אבל זה גם היה לימודים שהם יצרו בי אתגר. ואז אמרתי, אוקיי, בוא נראה מה עוד קיים שם, וגם דרך הלימודים גם יצרו בי את הביטחון למצוא עבודה. כי בגלל שכבר למדתי באנגלית, אז החלטתי למצוא עבודה וללמד. ואז אני חיפשתי ונתקלתי במרצה בשם מרטין זליגמן, שלימד, הוא אבי בעצם הפסיכולוגיה החיובית, שלימד בפנסילבניה. הוא פתח תואר שני ללימודי אושר, ללימודי פסיכולוגיה חיובית בפנסילבניה. לא, אני לא למדתי אצלו, אני למדתי אצל טל בן שחר. אבל לשמחתי יצא לי להיפגש עם מרטין זליגמן כמה וכמה פעמים. כי כשאת מסתכלת, את אומרת, פנסילבניה זה שעתיים נסיעה, אז אני אלך לשמוע. ואז במקביל, בגלל שהתחלתי את החיפוש הזה, כי שוב, כי דרך הלימודים של קואוצ'ינג, אז פוזיטיב פסיכולוגי זה ממש משהו שמתחבר לזה, ואז נתקלתי בטל בן שחר, שאז היה בדיעבד גר בארץ, והוא התחיל לימודי תעודה, זה היה לימודי תעודה אונליין, עם לימודים, פעמיים בתוך הלימודים של שנה וחצי, היה 2 מפגשים פה במסצ'וסטס, ממש לידי. ואז אמרתי, זה הדבר הבא שאני צריכה ללמוד. עכשיו, צריך להבין, זאת אומרת, אני התחלתי את הלימודים שלי של האושר, אני התחלתי שאלה, שהבת השלישית שלי נולדה. אז חלק ממה שמאוד חשוב להבין זה גם אורך רוח. זאת אומרת, שום דבר לא רודף אחרינו. הרי, נכון, תמיד בתור ישראלים אנחנו צוחקים על האמריקאים שהם תמיד מתכננים מלא זמן מראש. חתונה הם save the date לעוד 2 ואנחנו הישראלים, מה זאת אומרת? אתה מתחתן עם זה מעכשיו לעכשיו, יאללה, צ'יק צ'ק. עזבי חתונה, פליי דייט. אנחנו מדברים נכון. על פליי דייט לעוד שבוע וחצי. אנחנו רגילים להוציא את הילדים מהבית ספר ולקבוע. נכון. אגב, זה גם מצחיק, כי אני בעד שאנחנו דיברנו, שהזמנת אותי, ואמרתי, אוקיי, אז אני אפתח פרימן לעוד חודש. את אומרת לי, מה זאת אומרת? אז טוב, אז עוד יומיים אנחנו עושות את זה. ואני, נכון, ישראלים, ברור. עכשיו, לנו גם, כי אנחנו חיים גם במציאות ישראלית, שעכשיו צריך מהר, שזה מהמם. שוב, כי אנחנו מתקתקים. אנחנו ישראלים, אנחנו יאללה, טיק-טק, מתקתקים דברים. אבל מצד שני, עם הקטע של הלימודים, זה יצר לי גם את האורך רוח, כי אני לא יכולה רק לשבת וללמוד פה כל הזמן. וכשטל הציע את הלימודים שלו של התעודה, שזה של הסיפ, נרשמתי ללימודים האלה. ודרך זה, אחר כך דיברתי איתו, ואנחנו בעצם התחיל התואר שני, שסיימתי אותו במאי השנה, והקורסים נוספים, זאת אומרת, מצאתי את התחום שרציתי להתמקצע בו. עכשיו, זה למשל, משהו שתמיד גם אמרתי פה לאנשים שהיו פה ברילוקיישן, זה לפתוח את הראש. אם יש משהו שמעניין אתכם, פה זה מרכז העולם. הכל מגיע לניו יורק, כל דבר, כל תחום, אם זה באופנה, אם זה באומנות, אם זה כל דבר. אז תפתחו את הראש שלכם, הדברים שמעניינים אתכם, ואם יש משהו שנתפסתם אליו, אז תמשיכו עם הדבר הזה. עכשיו, ברגע ששוב עוברים את מחסום השפה, שבאמת הוא לא כזה נורא, כמו שחושבים, אז נפתחות עוד ועוד ועוד אפשרויות. ואז אתה, פשוט, הרי השפה היא נהיית שקורה, ואתה גם יוצר קשרים עם עוד אנשים, כאילו הקהילה שלך מתרחבת. אז מתחילים לאט, ואז מגדילים את המעגלים האלה, ואז זה גם באמת, אפשר להמציא את עצמך מחדש. כי הנושא הזה של, אני למדתי בארץ ייעוץ חינוכי, זה תמיד עניין אותי, אבל פה קיבלתי איזשהו עוד רובד, שיכול להיות שאם הייתי בארץ, לא היה נפתח בפניי. אז זה לא לבוא מתקיעות מחשבתית, אלא לבוא מאיזשהו מקום של סקרנות, כמו שאמרתי, של אוקיי, מה עכשיו, מה אני יכולה לעשות, מה אני יכולה עוד ללמוד, וגילית, אני זוכרת ממך, את גם מאוד כזאת, כי אני זוכרת שכשאתם באתם לכאן, זה היה המקום שאת באת ממנו. איך אני יכולה להשאיר את החוויה של לגור רחוק בעצם?
לגמרי, ואת היית מאוד השראה בשבילי, אני חייבת להגיד. חיים שלי, ממש. את יודעת, אני חושבת על זה שבעצם עברת שלושה משברים חוצי חיים, זה גם ההגירה, נכון. גם 3 לידות, אבל אחת באמת עם המעבר ביחד, וגם משבר גירושים. עכשיו, אני תמיד אומרת, הגירושים וכל המשברים, זה משברים שהם הזדמנות לעשות קפיצה קוונטית, ואם אני מסתכלת עלייך, אני אומרת, וואו, את המשברים האלה את ממש ניצלת לקפיצה מדהימה, לצמיחה מדהימה. אז שאפו, אז באמת. אוי, תודה, אבל אני חושבת, התכנון שלי הוא לעשות PhD, אני מקווה להתחיל אותו בספטמבר, והנושא שאני חושבת עליו זה מה שקוראים לו Post-Traumatic Growth, זאת אומרת צמיחה מטראומה, בטח לאור מה שישראל עברה, אנחנו עוברים, כל אחד שוב במעגלים שלו, כי זה טראומה שמשפיעה על כולנו, זה ממש גלי הדף שמגיעים עד לקצה העולם, כאילו נורא נורא חשוב לבוא ולהגיד את זה שאנחנו קהילה, אנחנו עדיין קהילה, הזהות הישראלית שלי היא משהו שהוא מאוד חזק לצד הזהות האמריקאית שלי, אבל מה שיפה, בגלל שלימודי אושר זה לא משהו שהוא מנותק מהחיי יום יום, כי זה בעצם לקחת את מה שמרגיש לנו אינטואיטיבי, ובאמת לעשות איזה מחקרים. ויש איזה מחקר מאוד מאוד מפורסם, שחקרו אנשים במשך 70 ומשהו שנה, על אושר. זה חבר'ה שהתחילו איתם, שהם היו חיילים צעירים בסוף מלחמת העולם השנייה, בבוסטון, זה בעיקר גברים, כי מה לעשות, רוב המחקרים עד לא מזמן רק נעשו על גברים, כמו רוב מה שאנחנו יודעים היום, אבל במשך כמעט כל כמה שנים היו שולחים להם שאלונים. עכשיו, זה מחקר האורך הכי רחוק, הכי ממושך, יש עליו בהרווארד, מגלגלים את זה, אז מוצאים את זה, ובהמשך גם הצטרפו הנשים שלהם, והצטרפו הנכדים והילדים, ואמרו, תצטרפו גם אותנו. ואחד הדברים שהם גילו זה שמה שגורם לאנשים להיות מאושרים זה מערכות יחסים, relationships ו-experiences, והתנסויות. אז אני עכשיו, אם נדבר על אושר, לא כסף, זאת אומרת, שוב, כסף זה אמצעי, כאילו ברור שצריך איזושהי רמת הכנסה מסוימת כדי שאפשר לחיות בה, אבל אושר הוא נבנה מהמערכות יחסים שלנו וההתנסויות שאנחנו יוצרים לעצמנו. והתנסות זה כל יום. כל יום אני יכולה ללכת לבית קפה וליצור לעצמי חוויה של את מי אני אפגוש היום. כל פעם אני יכולה ליצור מערכת יחסים עם אנשים שאני יכולה לשתף אותם ולדבר איתם. וזה נורא יפה לראות את זה, כי זה משהו שאני לוקחת אותו איתי. כל אחד יכול לקחת אותו איתו, בתור כלי לכל מקום שהוא מגיע בעולם. אז בחוויה של תוך הרילוקיישן, שהיא חוויה קשה ומאוד מאוד בודדה, כי לא משנה, כל אחד עובר את זה לבד, במקום חדש, יש גם את הפוטנציאל להמציא את עצמך, ויש גם את הפוטנציאל לפתוח את עצמך. קצת כמו שהולכים לטיול, שאף אחד לא מכיר אותי, וזה משהו שכן הייתי רוצה שאנשים ינצלו אותו, כי לצאת מאזור הנוחות זה מכוות מחדש את המוח, שזה גם משהו שהוא מאוד מרכזי באושר. To rewire yourself. המוח כל הזמן יכול ללמוד דברים חדשים. זה לא נכון שהלמידה מסתיימת, היא לעולם לא מסתיימת. ואנחנו גם יכולים, יש איזה חופש, וכמו שאמרתי, בהזדמנות ואפשרות, שאתה נמצא קצת רחוק ממה שאתה מכיר. פתאום כשלא יכולתי לאכול את השניצלים שאבא שלי מכין, הייתי צריכה להכין שניצלים. פתאום שהקפה, לא יכולתי לשתות את הבית קפה שאני הכי אוהבת, אז הייתי צריכה למצוא את הבית קפה שלי. וזה גם נותן לנו כוח. כי בעשייה ובהתמודדות, יש הרבה, יש בזה באמת, זה מאוד empowering, אם אנחנו נדע איך להשתמש בזה, שוב, בזה שאנחנו דואגים שאנחנו לא לבד. זאת אומרת, אנחנו מוצאים את האנשים שנכונים לנו. אז אנחנו ככה לקראת סיום, ורציתי לשאול אותך, איך את מסכמת את חוויית הרילוקיישן שלך במילה? במילה. אפשר 2 מילים. אז הייתי אומרת, הייתי קוראת לזה open mind. פשוט לבוא with an open mind. לבוא פתוח. פתוח, את יודעת, זאת המילה, פתוח. גם בשפת גוף, זאת אומרת, נכון שאנחנו בלחץ, אנחנו יושבים ככה, פשוט לפתוח. ואני חושבת שהפתיחות הזאת זה משהו שיזמן כל מיני דברים. כן. וואו, תודה רבה שירי, זה היה ממש תענוג. באהבה רבה.
ממש. געגוע גדול. ממש, ממש, ובביקור הבא שכבר מתוכנן, קפה. אז אנחנו עושות את הקפה שלנו במקום שלנו. לגמרי, לגמרי.